אז שלום ותודה גדולה. ברשות רקטור האוניברסיטה העברית, פרופסור תמיר שפר, ברשות הגברת מירית סתיו מבורך, ראש המנהל האקדמי והמזכירות האקדמית, ברשות דוקטור טניה ציון וולדוקס, מרצה בבית הספר לחינוך על שם סימו פוקס, בהודיה לסגל וחברי ועדת הפרס, לפרופסור אבינועם רוזנק, לדוקטור עדי שרצר, לדוקטור נוגה בינג, מנהלת המרכז לחינוך יהודי על שם מלטון, לפרופסור אדם לפסטיין, מנהל בית ספר לחינוך על שם שלמה, סימור פוקס, למנהלת מדור טקסים ויחסי חוץ, גברת נטלי אלקיים, לפרנסיס נומרק ופטריסיה פרס, לנגנים המופלאים, וברשות זכרם הטוב של סיימון ואתל פלג, זכרם לברכה, שבזכות נדיבות ליבם ובזכות אמונם ואמונתם בעם היהודי, התכנסנו כאן כולנו. יהודי זה מלשון תודה, ואני מבקשת להודות על הזכות שהענקתם לי לעמוד כאן, ולהכיר תודה לכל מי שטרחו ובאו לכאן היום. מי שיושבים בחדר הזה ורבים אחרים, הם המורים והמורות שלי להבנה וסובלנות בעולם היהודי. ההורים שלי, המשפחה שבה גדלתי, שלימדו אותי מינקות, אהבת משפחה ואהבת ישראל. יוסי, אישי אהובי, בנותינו האהובות, שבזכותכם, בזכות היחד המשפחתי שלנו, אנחנו בונים באהבה יום-יום, שבת-שבת, בית של אור ואומץ לחלום ולחיות, אהבת ציון ואהבת אדם. ומנהיגות קהילת ציון, חברות וחברים אהובים ויקרים, קהילת חיינו, שאתם ידידות אמת והשראה יומיומית לנו. ומנהיגות הרבנות הישראלית והיהדות הישראלית, שאתם סמל למסירות נפש ושותפות אמת. כל כך הרבה אנשים לימדו ומלמדים אותי, וטוב לחיות בבית האהוב שלנו ביחד. הפרס האמיתי הוא לחיות איתכם, להכיר תודה לכל כך הרבה אנשים שמלמדים אותי, ומעל הכל להמשיך לבנות יחד באמונה, במסירות, חיי הבנה וסובלנות, בעבודה קשה, חקלאית, שסוללת כמו סולל בונה שבילים רבים מגוונים בין כולנו. זה הכפר שאני שייכת אליו, של תשומת לב חברתית רחבה, של חזון יהודי לאומי ואנושי גדול לכולנו, של השקפת עולם בחולמים ועושות שערים רבים לחיים מלאים של הבנה וסובלנות בעולם היהודי והישראלי. הבנה וסובלנות זה אף פעם לא דבר שאדם אחד עושה או עושה לבד. זה דורש את כולנו, זה דורש מכולנו, והפרס הזה שייך לרבים מאוד. יחד עם זאת, לא קל בכלל לקבל פרס בימים של שבר לאומי וחברתי איום ונורא. בתוך משפחות וקהילות, בינינו כולנו, באוניברסיטה, בכנסת, בבתי כנסת, ביישובים, בערים, בצפון, בדרום, הרחובות מלאי צעקות ובכי, מיליוני לבבות קרועים ונשברים, כולנו נושאים שאלות רציניות מאוד על עתידנו. ואני עומדת כאן בצום, בתענית, מטולטלת לגמרי, מחוסר ההבנה וחוסר הסובלנות שכולנו חווים. חסרונה מטלטלת כל קיומי. אני לא ישנה, לא מצליחה לטעום אוכל. פגשתי כל כך הרבה אנשים שבורי לב מכל הצדדים והשקפות. הקמנו מאהל סמוך לכנסת כדי להקשיב זו לזה. מעולם לא הרגשתי כך את הפגיעות שלנו, את המתח העמוק והנתק העמוק, את הניגודים והפכים בינינו כמו עכשיו. מעולם לא הרגשתי חרדה איומה ומוחשית כל כך מהאפשרות שבדיוק בשנים בהן כבר איבדנו את פרס ההבנה והסובלנות שלנו, בשנת ה-75 לריבונות ישראל, לא נזכה סוף סוף חס ושלום. אחרי ששבנו מ-2000 שנות גלות, בחיים לאומיים נמשכים של הבנה וסובלנות. ואני יודעת שאני לא לבד. כולנו מטולטלים עד היסוד. לנגד עינינו, העם היהודי נופל וצולל ונשבר ונלכד בתהום של פלגה ופלגנות. האם בימים כאלה יש לנו בכלל זכות לדבר על הבנה וסובלנות? הרי גם סביבנו העולם כולו נשטף בגל של אלימות, קיצוניות, מריבה, מלחמה, סנאות, ואנחנו איתו. כאילו 100 שנות ההלם העולמי אחרי טראומות מלחמות העולם והשואה
נמוגות והולכות, וכל התת מודע האנושי והמהומה התמידית שבנפש האדם והפגמים שבנו, בני האדם, וחסרון המידות שלנו צפים למעלה. ואל פני השטח עולים בריונות, כוחנות, ציניות, שמשתקים, משתקים. ולמה בעצם האפשרות לחיות בלי הבנה וסובלנות מטלטלת כל כך? והאם בכלל בימים אלה יש לנו זכות לדבר עליהם? נדמה לי שאין לנו זכות, יש לנו חובה. אלה ימים של חשבון נפש על עצם קיומן של הבנה וסובלנות. ימים של בחירה בארץ שעליה אנחנו חולמות וחולמים, בעם שבו אנחנו מאמינים, בחברה הישראלית כולה, בחזון החברתי והאנושי שנסרטט כיהודים, ובסבל שאנחנו מוכנים לסבול כדי לחיות יחד. אם דקארט אמר, אני חושב משמע אני קיים, אולי היום אני מציעה לומר, לא לומר, אלא להתפלל, אנחנו חשובים זה לזה, משמע אנחנו קיימים. וכל הדברים שאומר הם לא הרצאה, הם תפילה, מעומק ליבי עלינו. ונדמה לי שהם גם תפילת תורת ישראל ואמונת ישראל על האדם. וברשותכם הייתי רוצה לשתף על כך כמה מחשבות. מהרגע הראשון, תורת ישראל מעמידה במרכזה את שאלת היחסים בין בני אדם, בין ההרבה והריבוי. כל כך הרבה רצונות, מחשבות, סותרות, הפוכות, יש לנו. ועל פתח התורה מההתחלה, התורה מספרת שזה האתגר האנושי הגדול ביותר. ויהי כי החל האדם לרוב, מלמד ריש לקיש בבבא בתרא, לרוב שהביא האדם מריבה לעולם. מרגע שנברנו אנחנו רבים, אחים רבים, ממלכות רבות. עצם הריבוי שלנו הוא שורש המריבה. מהר מאוד אח רוצח את אחיו. וקין מסביר את עצמו במילים, השומר אחי אנוכי. הוא מלמד על כך רב שמשון רפאל הירש, קין סבר שאין זה מתפקידו להגן על אחיו. די לו בעצמו. האנוכיות הקרה הזו שמתאר את התורה, משמשת אזהרה. מי שאינו נושא בעול עם חברו, ירצח את רעהו נפש אם יעמוד לו רעהו בדרך. כנגד עמדת האנוכיות הזאת מעמיד רב שמשון רפאל הירש בהנגדה מוחלטת את מילותיו של הקדוש ברוך הוא לקין. כל דמי אחיך זועקים. דם הוא מלמד לשון דמיון. האנוכיות של קין רצחה את הדמיון והחלומות של הבל. אבל לא נאמר דם אחיך אלא דמי אחיך. כי האנוכיות של קין לא רצחה רק את הדמיון של הבל, אלא רצחה גם את דמיונו ואת החלומות שחלם השם לבני האדם. את כל הדמיון הזה רצחת, אומר השם לקין. כל דמי אחיך זועקים. וכך בגרמניה של המאה ה-19, על סף כל התמורות שעומדות להתרחש בעם היהודי ובאנושות, יבחר רש"ר הירש להתמקד לאורך כל פירושו לתורה בדבר אחד ביחסים בין בני אדם, ובמיוחד במילה ריבוי. שוב ושוב, רש"ר הירש מלמד ומראה בפירושו איך הפך הריבוי לציר ההרס העצמי בסיפור האנושי. מריבוי הוא מלמד עשו בני אדם ריב, מריבה, רובים, רבב, יריב. גם בסיפור הלאומי רואה רש"ר הירש את חטא מי מריבה ככישלון מנהיגותי עצום וכתקווה נכזבת. מות משה ואהרון בשל חטא מי מריבה, הוא כותב, הוא אזהרה חמורה לכל ראשי העם והאדם שבעתיד. לעומת בני האדם המתקשים כל כך להכיל את הריבוי, כינויו של השם אלוהים, הוא מסביר, הוא אלוהים לשון אלה, לשון הרבה. שם השם מסור לרבים, מסור לחלום, שהרבים יהפכו לאחדות, כשבשמו עצמו הרבים מתאחדים ונעשים לאחד. שם השם מציין את ריבוי העולם ואת שליחות העולם להפוך לאחדות אחת. גם המילים של בריאת האדם, הוא מסביר, נעשה אדם בלשון רבים, גם הן רומזות לדעתו על אל שרואה את עצמו קשור לרבים, נעשה כנציגם של הרבים. הוא מלמד רש"ר הירש את הרעיון היפה מכל, ששם השם ריבון, ריבון העולם,
הוא תמצית החלום של אלוהים על בני אדם, ריבונו של עולם. אל שברא עולם של רבים, של ניגודים, וחלם לנו לאחדם. במילים אחרות, הריבוי והגיוון שלנו הוא, אם אפשר לומר, בשפת בני אדם. עיקרון העל של אלוהים. לזה מלך מלכי המלכים הקדיש את שמו, את בריאתו, את חיינו ותולדותינו. זו משימת האל ומשימת הבריאה ומשימת האדם. לכן המצווה הראשונה בתורה היא פרו ורבו, לעשות ריבוי בעולם, להשתתף בו. לכן הושמנו כאן יחד, זה יעודנו, לחיות יחד, לסבול זה את זה, לכאוב זה מזה, להכיר זה את זה, לתקן ולעדן זה את זה, לחיות יחד. להכיר שכל הכאוס הזה שאנחנו הוא אחד, מקורו אחד, יעודו אחד, ונועדנו לחיות כולנו כל ההרבה והריבוי הזה כאחד. אלא שתפילת אלוהים, תפילת ריבונו של עולם על האדם, נהדפת שוב ושוב על ידי האדם. רב שמשון רפאל הירש מלמד שכבר בתחילת התורה, שמות הדורות מספרים לנו את סיפור הפלגנות שלנו. פלג כי בימיו נפלגה הארץ מסמן אומר השר הירש, שהסיבה היסודית של מלחמות ושואת עמים הייתה מחלוקת פנימית, חברתית, רוחנית נמשכת בינינו. שלח מציין את הפקרת ההמונים, הטובים שילחו את ההמון, נסוגו ונואשו מתקווה להחזיר את הרבים בתשובה. ראו, בימיו לרגע נתלקטו ונדברו רעים. סרוג, בימיו שוב הסתרגו והסתעפו. עבר הוא כישלון והסתייגות מוחלטת מכל אנשי הדור. וכך שאלת היחסים, המחויבות של אדם אחד כלפי רעהו, המוכנות לשלם מחיר תמורת חיים משותפים, היא השאלה המרכזית שמעסיקה את התורה. ולהבנת התורה היא זו שמחריבה שוב ושוב את תולדות האדם על ציר הזמן. תוהו ובואו מלמד רבי יהודה בר סימון במדרש בראשית רבה, הם כל דורי הדורות שלא הצליחו לחיות יחד. ושמם תוהו ובואו. כך על ציר הזמן. על ציר המקום התורה מסמנת עיר בירה, עיר תרבות, שנבנית מתוך ארכיטקטורה חברתית של תוהו ובואו, של אדישות, אנוכיות, אכזריות, עיר שהיא סמל לאי הבנה ואי סובלנות, סדום. סדום הייתה המטרופולין של זמנה. היא הייתה ניו יורק, תל אביב, בירת התרבות, מלאה שעון בני אדם, יפהפייה. אין לך בקרחים יפה מסדום, אמר רבי יוסי, במדרש בראשית רבה. אבל מאחורי האסתטיקה הזו, עמדה זוועה אנושית של מדיניות ציבורית של אפתיה ואדישות מובנית כלפי מי שאיננו אני. אמר רבי יהודה במדרש של קוד שמעוני, הכריזו בסדום, כל מי שמחזיק בפת לחם לעני ואביון ישרף באש. ביתו של לוט הייתה נשואה לאחד מגדולי סדום. ראתה אני ברחוב ואגמה עליה נפשה, ובכל יום שהייתה יוצאת לשאוב מים, הייתה נותנת בקד ממה שבביתה ומאחלת לעני. אמרו, מאין חי העני הזה? וכשגילו וידעו בדבר, הוציאוה לשרף. אמרה, ריבון העולמים! ועלתה צעקתה לפני כיסא הכבוד. ובמדרש אגדה וירה, פעם היה עני והייתה בת לוט הולכת לשאוב מים ומשימה פת בקדה ונותנת. אמרו אנשי סדום, מאין חי זה? בדקו והבינו שבת לוט מפרנסת אותו. הלכו והפשיטוה ותשוה בדבש. והיו הדבורים והזבובים אוכלים את הדבש ונושכים אותה עד שהם מיתו. ובמדרש ספר הישר, והלכו כל אנשי סדום והמורה 4 ימים בשנה, הם ונשיהם, בניהם וכל אשר להם, וסמכו בתופים ובמחולות, והיא בעת שמחתם עמדו והחזיקו איש באשת רעהו, איש בבת רעהו, והתעללו בהן ושכבו את הן, וראה כל איש את אשתו וביתו ביד רעהו, ואין אומר דבר. ככה יעשו, מבוקר עד ערב, ואחרי כן שבו איש לביתו, ככה יעשו בסדום כל הימים. סדום היא עיר שממשיכה, לא רק ממשיכה, מפארת את עמדתו של קין, השומר אחי אנוכי. היא הופכת את סימן השאלה של קין לסימן קריאה, של מדיניות ציבורית של אדישות, של אסתטיקה של אנוכיות,
של התרת אכזריות ברשות, של התעלמות, של התאמרות, היא מפתחת השקפה אנטי-מוסרית כעמדה תרבותית, גיבוי רעיוני לנטייה של האדם לבחור שוב ושוב בסד הסדומי. מה יעמוד מול סדום? מה יכול לעמוד מול סדום? מול סדום עומד אדם, אחד, אברהם, בנו של עבר, שכל הדור שלו כבר ויתר, ויתר על האדם, ויתר זה על זה, נכנע. אברהם הוא הבן של אחד מדורות הכישלון האלה, והוא עומד לבד מול סדום, ליתר דיוק הוא עומד לבד עם סדום, מתפלל, מתמקח בעד אנשים שהוא לא מכיר, שלא מכירים בו, ויוצא להגנת ועזרת עבר אחר כל כך משלו. מול סדום עומד אדם אנונימי, מלמד רש"ר הירש, שלא מוכן להתבודד בדלת עמותיו בלבדיות ולומר שלום עלייך נפשי, ששרוי בעיר, שנמצא בקשר ער וחי עם סביבתו, שאינו פוסק מלמחות, להזהיר, להציל, ככל שידו משגת. ואין הוא נלאה מלנסות, גם אם רחוקה התקווה להצלחה, כי לעולם הוא לא מתייאש מן האדם, הוא לא מתייאש מקדוש ברוך הוא, לעולם הוא נחלץ לכל פעולה למען האדם והחברה והייעוד. אברהם הזה, כשכל העולם כבר ויתר על עבריו, הוא לוקח על עצמו את משימת הריבוי. זו הברית בינו ובין ריבונו של עולם, זו שליחותו, זו ברכתו. כי ברך אברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים. הרבה הרבה את זרעך. ההרבה הוא השליחות של אברהם וילדיו שלנו. כל מקום שיהודי נושם את נשימת חייו וחי את חייו, מסביר רב שמשון רפאל הירש, כל מקום שיהודי בונה את ביתו ומציב שעריו, תפקיד חייו, מטרת שאיפותיו, להדגיש את מרכזיות הריבוי, להדגיש. לא רק כעיקרון, כעיקרון מכונן. זו שליחות אברהם וברכתו. לא הרבה בנים, אלא בנים ובנות מסוגים שונים, מגוונים. לא הרבה כרוב, אלא הרבה שכולל את כל היחידים כולם, את המיעוטים, הגרים, הנידחים והדחויים. מכוח שליחות זו, יורה רבי יהודה הנשיא לחכמי ישראל במסכת אבות, והעמידו תלמידים הרבה. הרבה אומרים בית הלל באבות דרבי נתן, כל האדם. ואכן פרקי אבות עצמם הם אסופה, אסופת עצות רבות מגוונות מכל חכמי ישראל, הרבה דעות מיעוט. צדיקותו של אברהם היא פועל יוצא של העובדה שהוא לקח על עצמו להיות דעת מיעוט, להצדיק את רעיון הריבוי, וזו השליחות שמסר ליהודי כל הדורות, וזו שליחות אמונת ישראל ותורת ישראל. כמו שאומר הרב שמשון רפאל הירש, התורה איננה מכירה את האשליה של עושר לאומי בלא עושרם של כל יחידיה. אין שלמות לאומה אם הרבים הממשיים סובלים בה ונאנחים. שלום האומה הישראלית, הוא כותב, בשלום בניה ובנותיה. כמו שאומר דניאל, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. שליחות אברהם ובניו להיות מצדיקי הרבים, להצדיק את רעיון הריבוי. וכסמל האפשרות להעמיד בעולם סיביליזציה אחרת, מייסד אברהם באופן סימבולי, מייסדים בשותפות אברהם עם מלכי צדק מלך שלם, עיר לתיקון היחסים בין בני אדם, את העיר ירושלים. השם ירושלים עצמו הוא לשון ריבוי, כמו שכתב יהודה עמיחי. ולמה ירושלים בלשון זוגית כמו ידיים ורגליים? והמשיך בזה המשורר יהודה עמיחי את רבנו בחיה, שראה בזה את שליחות ירושלים כשכתב, וזה סוד הלשון בשם ירושלים המורה על שניים, שהוא סוד הזוג והריבוי. או בשמה הנוסף של ירושלים, כמו שמלמד מדרש זוטה על קינת מגילת איכה, איכה ישבה ודד, העיר הבתי עם, הייתה כאלמנה רבתי וגויים. שואל מדרש איכה רבה, לא כבר נאמר, רבתי עם. מה תלמוד לומר רבתי בגויים? אלא רבתי בדעות. שכל מקום שהיה אחד מבני ירושלים הולך, היו מציעים לו קתדרה, לשב עליה, בשביל לשמוע חוכמתו, שהייתה ירושלים רבה בדעות.
ירושלים היא ההפך הגמור מסדום. מול סדום עיר האפתיה, ירושלים היא עיר האמפתיה. עיר שמסרבת לחיות לבד ולדאוג לעצמי. עיר אמונה בכמות ובאיכות שבריבוי. לכן לימים, במרכז המקדש בעיר הקודש ירושלים, במקום הכי רגיש, יעמדו שני קרובים, פונים זה אל זה, והם מגיני הקודש, התורה, הארון, לוחות הברית. ובמרכז המקדש בירושלים יעמוד כהן גדול, נוסע ליבו את קצות החושן של כל השבטים, כל שבטי ישראל, מוסר עד אלינו את החלום, את השליחות, שקיבלו על עצמם עם אברהם ושרה, עם ישראל, וקיבלה על עצמה ירושלים, שליחות הריבוי. כך יחלום ישעיהו נון דלת, הרחיבי מקום אוהלך ויריות משכנותייך, וכל בנייך לימודי השם ורב שלום בנייך. ומכיוון שטניה כבר קרא את הדברים של הרב אברהם יצחק הכהן קוק, רק אומר ואמשיך שכך אמר גם דוד המלך, למען אחי ורעי אדברנה שלום בך, יפה נוף מסוס כל הארץ, הר ציון, ירקתי צפון, קריית מלך רב. עבודת ירושלים, עבודת היהודי, עבודת ישראל, היא עבודת הריבוי. היא מתחילה בשניים, שניים זאת עבודה קשה. שני מלמד רב שמשון רפאל הירש מלשון שוני. ומה לעשות כשאנחנו שונים ורוצים ורוצות דברים אחרים, מאמינים בדברים הפוכים? את האתגר הזה נטע השם הכי עמוק בגוף שלנו, שיש לנו ידיים ורגליים, כדי שנתאמן בהם, שיעבדו יחד ולא ילחמו זו בזו. את האתגר הזה נטע השם יתברך סביבנו בטבע, בבריאה, שכולה הפכים, ערב, הבוקר, קיץ וחורף, לילה ויום, וכולם מלמדים אותנו את סוד החיבור. זאת עבודה של תשובה, עבודה של אמונה, עבודה של ענווה, של קואורדינציה, של תיאום, של התאמה, עבודה של נוכחות ושל ויתור, של איפוק ושל הסכמה ושל התחשבות. זאת העבודה שבגללה כבר יצאנו לגלות 2000 שנה כשנכשלנו. זאת העבודה שבשבילה חזרנו לכאן, להיות ריבון, להיות ריבונות, לשון ריבוי. כי מן השניים האלה השונים, הבוחרים למרות שונותם, משום שונותם לחיות זה עם זה, צומח אדם. פרי הבריאה תמון בשניים שמסכימים להכניס אל עולמם יחד יצור אחר, שונה, שלישי, הפוך. הם מכניסים אל ביתם ומצמיחים ביניהם את הדבר הכי מסוכן להם, הכי מאיים עליהם, ריבוי. זאת העבודה, זה מסע האמונה האנושי, ריבוי. זו שליחות ישראל, ארץ ריבוי, ארץ ציון וירושלים, לשון ריבוי. כי מסתבר שהאיום הגדול ביותר עלינו, גזרת הגורל לחיות יחד, בריבוי, היא התרופה, היא הדרך והריפוי. ריבוי הוא ריפוי, כך מלמדת תורת ישראל. הוא הרפיה מאחיזת הגהנום של האנוכיות. הוא רפאות להרס הגדול ביותר שלנו את עצמנו. הוא התרופה, כמו שמלמד רבי נחמן מברסלב, כל התרופות הן הרכבות, שלוקחים סם פלוני ועשב פלוני מכמה מינים, וכל עשב יש לו כוח אחר, ומערבים המינים האלה יחד ועושים מהם יחד הרכבה. והרכבה הזאת יש לה כוח לרפאות, ועיקר כוח הרפואה על ידי הרכבה. כל תרופה, כל רגע מרפא, מלמד רבי נחמן, הם שילוב של ריפוי. חמי זכרו לברכה, פרופסור עזאי אפלבום, שהיה מנתח לב, עמד בכל ניתוח עם צוות שלם סביבו, כולם יחד, מוכנים להתאים את עצמם זה לזה, מקבלים על עצמם הסכמה כדי להציל לב של אדם אחד, תינוק אחד, חברה אחת, וכל אחת ואחד ידעו מה חלקם המיוחד הסגולי במלאכת ההצלה. וכל מי שיושבים פה עכשיו, אני מאמינה, ראו בימי חייהם כמה יחד, מתואם, של פרמדיקים, רופאות, מנהלות, גננות, שותפים זה לזה, ברגעים הכי קשים, הוא המפתח להצלה ולמרפא. את הדברים האלה אין לי זכות, אלא יש לי חובה לומר. בימים בהם הריפוי והריבוי נקראים לגזרים. אנחנו נקראים זה מזה, נקראות זו מזו. ההבנה והסובלנות נקראות ונפרמות זו מזו. ימים שמפלס האלימות עולה,
מפלס האדישות עולה, מפלס האנוכיות עולה, ימים של גסות רוח בפוליטיקה, בתקשורת, בכבישים. אין ביטוי עמוק יותר לאלימות, אדישות ואנוכיות מגסות רוח. גסות רוח היא אם כל המחלות. אמר רבי יוחנן על שבעה דברים נגעים באים, והקשה שבהם גסות רוח. מלמד מדרש אליהו רבה, כל מי שיש בו גסות רוח נעקר מן העולם. אנשי המבול, אומר המדרש, אנשי מגדל בבל, אנשי סדום, כולם גסות רוח הייתה בהם ונעקרו מן העולם. בית ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, שגסות רוח הייתה בהם, ובשלה גלו מארצם, אני כפרתם. ומה יעשה אדם במצב כזה של גסות רוח, שואל המדרש, במדרש אליהו רבה, ועונה, יחזור אדם ויסתכל. יחזור אדם ויסתכל במעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, באדם, בבהמה, באוף השמיים, בדגי הים, שנשמת כל אחד ואחד מסורים בידו ומסורים בידינו. אז אני חוזרת ומסתכלת בנו, בבית שבנינו יוסי, הבנות ואני, שאני עומדת לפניכם דוסית, ויוסי גלוי ראש וליבו ולב בנותינו טהור וענב וצדיק, ומלא טוב ונתינה ומסירה ואמונה. אני חוזרת ומסתכלת בהוריי, בהורים האהובים שלי, בהורים של יוסי שלא נמצאים כאן איתנו, במשפחות שלנו, שמשפחות מלאות בדודים משס, מהמפדל, חרדים, חילונים, מושבניקים, תל אביבים, ספרדים, אשכנזים, גברים, נשים, שהסבים והסבתות שלנו לא הסכימו מעולם לוותר על אף אחד ואחת מאיתנו, ולא כפו דבר על אף אחד, ולא ראו באף אחד פסול. כולם היו אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם דרושים וקדושים. ואני מסתכלת בציון האהובה שלנו, שבכל ליל שבת נאספים בקולות רבים, מהשקפות, עדות, אורחות חיים שונות, שכל עניינה לפתוח שערים, להיות אוהל אברהם ושרה, פתוח ליחידים, למשפחות מכל הסוגים, להעניק הכרה והוקרה לקבוצות ומנהיגים יהודיים מכל העולם והתפוצות, לפתוח פתח ותקווה לחיים של ערבות בין מאמינות ומאמינים, יהודים, מוסלמים ונוצרים. ציון שפס הקול שלה הוא תפילת ארץ ישראל שרקומה מכל קצות החושן היהודי. היא תפילת ריבונו של עולם עלינו, על ריבונותנו, שנצליח הפעם. ואני מסתכלת ברבנות הישראלית שבה התכנסו מנהיגי ומנהיגות אמונה, מהעולם החרדי, הציונות הדתית, מזרחיים, חילונים, רפורמים, קונסרבטיבים, רוסים, אתיופים, רבות, רבניות ורבנים שמתעקשות ומתעקשים לשרת רק יחד את עם ישראל, להיות מליצי יושר בעדנו, כולנו. מה יעשה אדם בשעה של גסות רוח, שאל המדרש ועונה? יחזור אדם ויסתכל במעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, ויסתכל ותסתכל באורך רוח, שנשמת כל אחת ואחד מסורים בידו של השם יתברך ובידינו. ואני מסתכלת ומבינה לעומק כמה אורך רוח דרוש פה, כשנשמת כל אחד ואחת מסורה בידי כולנו, כמה תפילה דרושה פה. יהודי מלשון תודה, אבל יהודי גם מלשון וידוי. צריך להתוודות על הרגע הזה שהגענו אליו. ויהודי מלשון הד. כל כך הרבה דורות חלמו, העבירו את ההד מהם עד אלינו, מדור לדור, עד שנגיע. כל כך הרבה זמן לא התראינו, יש לנו כל כך הרבה מה להשלים עדיין. ובמקום להקדיש את הזמן להכיר זה את זה, זה בזה, לעשות תיבת תעודה זה עם זה, במקום זה, בימים אלה, הפכנו לאיום הכי גדול זה לזה. אנחנו מסכנים את שיבת ציון שלנו באי הבנה, באי סובלנות, על סף תוהו ובוהו, תלויים זה עם זה על בלימה. יהודי מלשון הדדיות, האם אנחנו ששבנו אל ארץ ישראל, האם נצליח לשמוע את הד הדורות, את ההזהרה ששלחו שלא ניפול לבור? האם נצליח לבנות, למרות הכל, חיי הדדיות, הבנה וסובלנות, חיי ריבוי וריפוי וערבות? האם נצליח לדרוש מהמנהיגים שלנו לשמור על הרקמה הלאומית החברתית העדינה שהיא הנכס הכי יקר שלנו, ולהתעלות ולעלות ולהגיע
אל ארץ ציון וירושלים, מלמד השפת אמת ומצדיקי הרבים ככוכבים. נצליח אם נצדיק את הרבים, את הריבוי. נצליח אם נהיה שליחות ושליחי ציבור לריבוי. אם נהיה אנחנו ויהיו מנהיגי ישראל כולם, שליחי ציבור, כהנים, שנושאים את חושן ישראל על ליבם ובראש דאגותיהם. אם נצליח להמשיך יום יום בדרך ארוכה וקשה וסובלת, כל עוד ניתן לנו להיות מצדיקי הרבים והריבוי, יחידים, מיעוטים, מגזרים שונים ומגוונים, כולם, להיות מגיני ומגינות ההבנה והסבלנות. כי כוח הכוכבים להאיר בלילה, בתוך החשיכה, בעומקה, אומר השפת אמת. ומשימת ימים אלה היא להיות כוכבים רבים בכל מקום שאנחנו, להאיר רק מעט, רק את המעט שאנחנו יכולות ויכולים זה לזה. אורות קטנים רבים בתוך החשיכה. אור חדש על ציון תאיר, אור חדש שעשוי מהמון כוכבים בענווה, שיודעים שהם רק פנסים קטנים, מאירים זה לזו את הדרך. על זה אמר ישעיהו, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. רק כשנעמוד עם, נעמוד עם, נעמוד ביחד, מאמינות ומאמינים זה בזה, בעצמנו, ביהודנו, כשנעמוד מגוונים, מסרבים בתוקף לחבות את הפנסים, מאירים זה לזה במסע שיבת ציון הגדול של החברה הישראלית אל עצמה, של השיבת עבדתה, של שליחותה ויהודה, אז נעשה אור גדול לעם היהודי, לכל יושבי ויושבות ישראל כולן וכולם ולעולם. כשצמים, כל הגוף כואב. ובימים אלה גם כשלא צמים, לכל כך הרבה מאיתנו כואב כל הגוף. כואבת לנו הארץ האהובה. כואבת לנו ארץ ישראל. כואבת לנו מדינת ישראל. כואבת לנו החברה הישראלית. ואני צמה וכואבת ומאמינה ומתפללת. ריבון העולמים, ריבון העולמים, חוננו שנזכה להיות ולחיות ברחמים ובערבות, בשלום ובאחדות בינינו, ותשמרנו שלא נאמר שאי אפשר, רק נזכור שזהו הערבות, להשתדל באהבת כל ישראל. ורחם על הדור הזה, והושיענו מן הצער ומן הצרות, שנשמר מאוד מאוד מן החורבן ומשנאת חינם, שלא שבנו לציון ועיר הקודש, אלא על מנת להתקין ריבוי וריפוי וערבות ושלום בינינו. ותן לנו לב לראות במעלת ישראל, ולדבר בעדנו ברכה ותקווה ושלום. והגיענו למחוז חפצנו, לחיים ולשמחה ולשלום. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו ושלום.